אז רוג'ום זה שבוע מטורף של חוויה ולמידה והיכרות ומפגש והזדמנות ליצירה. מגיעים מכל הארץ צעירים שמחפשים מרחב מעורר השראה לשינוי אישי ושינוי חברתי. הגעתי לרוג'ום כי רציתי לשנות את המקום שהייתי בו באותו רגע, את הפרספקטיבה שלי לגבי מה אני רוצה לעשות בחיים. מה שקרה בפועל זה שפגשתי גם אנשים ששואלים את אותן שאלות כמוני, שיכולתי לשאול את זה ביחד איתם, ונוצר משהו פשוט מדהים בתוך 6 ימים. הרעיון הוא לחפש דרך ביחד. אני חושב שדווקא הדור שלנו, שמאשימים אותו בעצלנות ואילגות ופינוק, חייב לחשוב מחוץ לקופסה. כי מה שהיה נכון כלפי הדור של ההורים שלנו, כבר לא נכון כלפינו. יש למידה במעגל, הרצאות, סדנאות, טיול, משחק, שיתוף בידע צבור. אני חושבת שיש כאן בעיקר הזדמנות להיפגש עם אנשים ולשאול שאלות שאני בדרך כלל לא שואלת עם אנשים אחרים, כמו עם העתיד שלי כאן, איך העתיד הזה יכול להיראות, איך ולמה לחיות כאן, שזה חשוב לי. אם מישהו לוקח משהו מהחוויה הזאת, הרגשה, החלטה, שאלה, זה מעולה. אבל מה שאני אוהב זה שברוג'ום נוצרים חיבורים. אנשים פוגשים אחד את השני ונולדות קבוצות וקהילות ויוזמות. המקום הזה הוא מרחב בטוח, פורה ויצירתי למצוא דרכים חדשות יחד. בגלל זה קראנו לזה רוג'ום, סימון שבילים של דרכים לא ידועות. ללכת יחד, לנסות ולהגיד, כאן טוב, כאן רוג'ום. ללמוד. להיפגש. לשנות. כן. את אומרת לשנות. את אומרת לשנות. לשנות.